שלום יורם. שלום רח הגדול. יורם, מה שלומך? שלומי טוב, תודה. איך אתה מרגיש עם זה שמרב עוזבת? מאוד קשה עם זה, אח הגדול. אתה יכול להניח את האצבע על למה זה קשה? כי אני אוהב אותה, אח הגדול. אבל אם האח הגדול לא טועה, אתה נשוי? נכון. מה הקשר, אח גדול? ממש לפני כמה דקות בחצר, עבר מסוק, והיה כתוב עליו שליורם, בהצלחה, אוהבים אותך, ורק שתדע ששיפמן עוזבת. אז מה אני צריך את כל האהבה הזו אם שיפמן עוזבת? זה פגע בך? זה עצוב לי, פשוט עצוב לי. יורם, אתה יכול לבכות אם אתה רוצה. פשוט לא מבין, למה שהיא תעשה דבר כזה? למה שהיא תעשה דבר כזה? יורם, האח הגדול מבקש שתירגע ותנסה להיזכר איפה היית כששמעת שמרב עוזבת? כן, אני אומר לך, הייתי בחצר, בדיוק יצאתי מהקאטלי בשירותים של החצר, ישבתי בפינת אישור, וכן, והמסוק וכל מה שסיפרתי. כן, אבל אם היית בקריוקי באותו ערב, אולי עכשיו היה לך פלשבק? אם הייתי בקריוקי, אז היה לי עכשיו פלשבק.